יעקב ורחל, כתבה ריקי זקן. יעקב עזב את ארץ מולדתו, את אביו יצחק, את רבקה אמו, והלך לחפש את כלתו. בדרך על שפת באר פגש יעקב את רחל, יופיה זוהר. ביקש יעקב במקום להישאר. פגש יעקב את לבן, אבי הנערה, אעבוד 7 שנים עבורה, ולבן הסכים. כך חולפים להם 7 שנים, והן היו בעיני יעקב כימים ספורים בשל אהבתו לרחל. וללבן בת נוספת, לאה, אחות לרחל, אחותה הגדולה. ונתן לבן את לאה ליעקב. אמר הבחירה לפני הצעירה, כי ככה זה טוב. הותיר את יעקב לחשוב לעבוד עוד 7 שנים עבור רחל או לעזוב. יעקב את רחל אהב ועבד אצל לבן 7 שנים נוספות בעבור רחל ביתו. עברו השנים וליעקב ורחל נולדו 2 בנים, יוסף ובנימין.